The highest benchmark. If we're going to compete with Jerusalem, Tel Aviv, and the top teams in Israel, we've got to be able to match the best teams in the world. And this is a growing experience to bring these guys together at a high level so we can compete in Israel at the highest levels. זו הזדמנות מדהימה בשבילי וגם בשבילנו כקבוצה, כארגון, למרות שכבר חיפה היו פה לפני כשנתיים. בשבילי זה סוג של חלום לבוא לשחק ברמות האלה. מול הרמות האלה יותר נכון, לראות את ההתנהלות, ללמוד מה שצריך ובהחלט חוויה וסוג של הגשמה של חלום. זה יהיה מפגש מאוד מעניין, סך הכל ג'רמי היה חלק מאיתנו במשך כמעט שנה ואני מקווה שבאיזשהו מקום תרמנו לו קצת לקריירה, אבל אני שמח בשבילו שהוא הצליח בסופו של דבר להגיע ל-NBA, אני מאחל לו שיהיה לו את כל הצלחה, לא נגדנו אבל בכלל שיהיה לו בהצלחה. Playing against some of the best players in the world would give us confidence to go back and have a good opening game against Galil. בגדול, החוויה של להיות ביחד כקבוצה, לחוות את הטיסה, את הדברים הטובים והפחות טובים, זה דברים שמחשלים אותנו, ואני מאוד מקווה שזה באמת יהווה סוג של הכנה לקראת גלבוע גליל. We'll be ready for opening day, and I'll be ready to be in Rome. I'm very excited to be there.